שלום צופות יקרות, כאן איתכן מיכל אשם. כל מה שאני עושה מבוקר עד ערב זה ללמד נשים להרגיש טוב יותר עם עצמן, בדיוק כמו שהן. מנכ"ל מרכז הכשרה לשם ללימודי NLP ברמת מאסטר, בסניפים ירושלים, בני ברק ובדרום הארץ. כל מה שחשוב לי ללמד ולהעביר אותך היום זה משהו שאף אחד לא ידבר איתך עליו. אבל זה איך את מרגישה מול עצמך, עם עצמך. דימוי עצמי הוא אחד הנושאים החמקמקים ביותר. כולנו מכירות את המושג ביטחון עצמי. ביטחון עצמי פירושו של דבר, מה את משדרת כלפי חוץ? לא פעם אישה יכולה לשדר שהיא מצליחה, שהיא יודעת, שהיא מבינה, אך מה שהיא חושבת על עצמה בפנים, מה שהיא מרגישה באמת כלפי עצמה, רחוק כרחוק מזרח ממערב, לא פעם נראה כאילו אלו שני נשים נפרדות לחלוטין. דימוי עצמי, פירושו של דבר, איך את תופסת את הכישרונות שלך ואת כל היותך בעולם הזה. אני רוצה לשתף אתכם בסיפור. לפני כחודש הוזמנתי להרצות לקבוצת נשות עסקים בעיר מסוימת בחוץ לארץ. קבוצת נשות העסקים האלה הזמינה אותי וביקשה ממני, תני לנו העצמה. הסתכלתי עליהן. ואמרתי להם, תראו, אני לא רואת חשבון, אני לא יועצת מס, ולא שום דבר עסקי אחר, זה לא התארים שיש לי. מה אתן רוצות לקבל ממני? הן ענו לי. שבוע לאחר מכן, קיבלתי הזמנה לעיר מסוימת בארץ, בה התבקשתי למסור שיחה לנשות רווחה, כך הן נקראות, נשים במצב סוציו-אקונומי נמוך מאוד, נשים במצבים נפשיים וגופניים נמוכים מאוד, חלקן נכות, חלקן חולות במחלה ארורה, חלקן נמצאות במצב נפשי קשה מאוד, אפילו פסיכוטי. שני הקבוצות האלה, לכאורה ממש קיצוניות, אלה נמצאות ברמת חיים מצוינת ומעלה, לכאורה, חיצונית לפחות, ואלה נמצאות ברמת חיים נמוכה וירודה מאוד. שתי הקבוצות הללו הזמינו ממני את אותו דבר, שתיהן ביקשו ממני. בבקשה, תעצימי אותנו. בבקשה, תני לנו כוח נפשי להמשיך הלאה. כי כשלי טוב, לעסק שלי טוב. כשלי טוב, כשאני מרגישה שווה יותר, העסק שלי מרוויח יותר. כשלי רע, כל הבית שלי נראה ככה, אמרו לי אותן נשים. כשאני חולה, כשאני מרגישה רע, כל הבית שלי מרגיש אותו דבר. בעצם, אין מצב מסוים בו אישה צריכה יותר דימוי עצמי. כל אישה, בכל מצב שהוא בחיים, רוצה מהדימוי העצמי הזה עוד קצת, להרגיש טוב יותר, להעריך את עצמה יותר. החיים שלנו משתנים, רצף החיים שלנו מתחילים בילדות המוקדמת. רגעים כל כך עדינים ושברירים, בה אנחנו רוצים להרגיש טוב בגן, בחברה, בבית. ככל שאנחנו גדלות, הדימוי העצמי שלנו עובר מהפך, הוא מתערער. החזרה וההתחלה של כיתה א', הלאה, לתיכון, לסמינר, לבניית בית, איך אני מתנהגת מול החתן, איך אני ככלה צעירה, ולאחר מכן איך אני אימא לילדים, אימא לילדים מתבגרים, אימא לילדים נשואים, כמחותנת וכסבתא. זאת אומרת שבכל מצב בחיים, הדימוי העצמי שלנו עובר התערערות, חיזוק וביטחון, כדי ש... נמשיך ונצלח את החיים בצורה טובה יותר. אני רוצה רגע לעשות לכם איזושהי נקודה. לא פעם אישה אומרת, איך אני יודעת אם הדימוי העצמי שלי גבוה או נמוך? איך אני יודעת אם אני נמצאת במקום טוב? איך אני יודעת שאני לא צריכה טיפול? נשים עם דימוי עצמי נמוך רואות את העולם כמקום לא בטוח. הקיום שלהם לא מובטח, כולם רוצים לעשות להם רע, כולם מדברים עליהם, כולם מחפשים לעשות להם משהו. אף אחד לא אוהב אותם, כולם נגדם, פוגעים בם, ברחו להם, האוכל נשרף בכוונה להם, ועוד כל מיני תחושות ורגשות של, לי עושים את זה. זה מכוון אליי. נשים כאלה, זה נשים שהדימוי העצמי שלהם נמוך. מה עושים במצב כזה? אז אם את מזהה עכשיו מישהי שהיא קרובה אלייך, כמו אחד מילדייך, אישה קרובה שחשובה לך, כדי לעזור לנשים במצבים של דימוי עצמי נמוך, אחד מהדברים זה... לעזור לה להתחבר למקומות שהיא טובה בהם. בעצם להתחבר לעוצמות שבה. במה היא טובה? אם בישולים זה משהו שהוא לא חזק אצלה, אני לא אשלח אותה שוב למטבח לראות עד כמה היא שורפת שוב ושוב אוכל. אני אשלח אותה למשהו ויגרום לה לעשות משהו שהיא מרגישה בו בטוחה,
שהיא מרגישה טובה בו, שהיא מרגישה מוצלחת בו. ממילא הדימוי העצמי שלה עולה והיא מרגישה שוב ושוב טוב יותר ויותר. אז שלב ראשון זה להתחבר למקומות החזקים שיש בה. תוכלי לעשות את זה על ידי רשימה מסודרת איתה ולהתחיל להניע אותה או את עצמך למקומות שבהם את מרגישה בטוחה יותר. השלב השני שגורם לדימוי העצמי להתערער, והוא דווקא אצל נשים בצורה שכיחה מאוד, זה התרחקות מהסתמכות עצמית. פירושו של דבר הוא, זה צמד המילים, אני לא יודעת. לא יודעת. את שואלת אישה, מה היית רוצה לאכול היום? לא יודעת. היא משיבה לך, לאיפה היית רוצה שנצא היום? לא יודעת. היא משיבה, את לא יודעת? אז הצד השני לוקח אחריות, הוא רוצה בסך הכל לעזור לה. בואי נצא לפה, ואז הם יוצאים. וכשהם יוצאים, זה לא בדיוק המקום שהיא רוצה להגיע אליו. איך היא מוצאת את עצמה? מתוסכלת, כועסת. למה הוא לוקח אותי כל פעם למקום שאני לא רוצה? למה הוא מזמין לי במסעדה אוכל שאני לא רוצה? למה אמרו לי לעשות את זה? אני לא אוהבת את הבגד הזה, למה הוא אמר לי לקנות את זה? רגע, את זוכרת את צמד המילים שהשתמשת בהם? לא יודעת. אני רוצה שתעשי תרגיל ברגע הזה. אפילו תעצרי אותי. קחי נשימה עמוקה, אישה יקרה. שפה יקרה. ממש נשימה מהאף. שחררי ותגידי את צמד המילים, לא יודעת. בואי תגידי את זה עוד פעם, לא יודעת. שוב פעם, לא יודעת. כשאת אומרת לא יודעת, מה קורה לך בגוף באותו רגע? חוסר אנרגיה, חולשה, צורך בעזרה. אני לא יכולה לבד, אני צריכה עזרה. והצד השני? ניגש לעזור לך. מה שקורה, שלא תמיד הוא באמת עוזר לך. הוא עובד מתוך הרגשות שלו, התחושות שלו, החשיבה שלו, הילדות שלו. הוא בטוח שהוא עוזר לך. מבחינתך, את כרגע כועסת ומתוסכלת, לא רוצה את העזרה הזאת. זה לא באמת עוזר לך, כי הוא מדבר מעולם הרגשות שלו ולא שלך. לכן מהיום והלאה, מאחרי הצפייה הזאת, את מבטיחה לעצמך שצמד המילים לא יודעת, יוצא מכל מקום אצלך. כרגע אני רוצה שתיקחי נשימה עמוקה ונגיד ביחד 3 פעמים את צמד המילים אני יודעת. שימי לב מה קורה לך בגוף, שימי לב לתחושה, לאנרגיה, לכוח הנפשי שאת מקבלת. 1, 2, 3, אני יודעת. בואי נעשה את זה שוב פעם, תני לזה לעלות, תגידי את זה בקול. 1, 2, 3, אני יודעת. פעם אחרונה את יכולה לנסות, 1, 2, 3, אני יודעת. תני לתחושה הזאת ממש לעלות, לשטוף לך את כל הגוף, לאנרגיה לעלות ולהרגיש טוב עם עצמך. אמא שיודעת, היא אמא חכמה יותר, ואת יודעת. אישה שיודעת, היא אישה שבנה את הבית שלה בצורה מושכלת יותר. היא לא הולכת כפופה ומפוחדת, אני לא יודעת, תעזרו לי. אני לא יודעת, אני לא מבינה, אני לא יודעת, אני לא מצליחה. עצם הרעיון שאת מסכימה לקבל את זה של אני יודעת, זה השלב הראשון שלך. לא תמיד את יודעת, גם אני לא תמיד יודעת. אבל אני נותנת למתנה הזאת שהקדוש ברוך הוא נתן לי עם לדתי, ולכל אחת מאיתנו, לאינטואיציה, לתחושת הבטן, להגיד את צמד המילים אני יודעת, באופן טבעי האינטואיציה עולה, ואומרת לך, תפני לרב הזה, הוא יכול לעזור לך עם זה, תפני לגברת הזאת, היא נורא מומחית בזה, תקחי נשימה עמוקה, זה מה שאת צריכה לעשות. הקול הפנימי מתחיל לדבר, את נותנת לו מקום, את נותנת לו ביטוי, כבר הדימוי העצמי של החולה, הדימוי העצמי של החולה, מצוין, זה גלגל מעולה, גלגל של חיים, גלגל של אני יודעת, מתחיל לעלות ולגבור בתוכך. אז מהיום אני יודעת. אני רוצה לספר לכם סיפור קצר. הגיעה אליי בחורה בגיל השידוכים, נורא מבולבלת, אני לא יודעת אם זה הבחור, ואז אני אומרת לה, את זוכרת את הכלל שלנו? לא יודעת מחוץ לחדר הזה. היא מסתכלת עליי, פתאום דמעות נוטפות ממנה, ואומרת לי, אבל אני באמת לא יודעת, מיכל, אני לא יודעת. אמרתי לה, תעצמי עיניים. קחי נשימה עמוקה. תראי אותו מולך. תשאלי את עצמך, האם איתו את רוצה לבנות בית? לוקח לה כמה רגעים. הבכי נרגע. היא לוקחת כמה נשימות עמוקות. ופתאום היא אומרת לי, לא. זה לא מה שאני רוצה. זה לא מה שאני רוצה. אני יודעת שזה מה שאני לא רוצה. הנה. אני מבינה עכשיו למה. היא לקחה עוד כמה נשימות עמוקות, הסבירה את מה שעלה שמה, ויכולנו באמת לסגור ולהביא אותה למצב שאף אחד אחר לא בחר עבורה, היא בחרה עבור עצמה. לכן אישה יקרה,
שלב ראשון, כדי להעלות את הדימוי העצמי שלך, זה אני יודעת. מהיום והלאה, יהיו רגעים שאת תעשי טעויות, תתכונני. יהיו רגעים שבהם את תגידי דברים שהם לא בדיוק חכמים, אבל רק ככה תלמדי את עצמך ותלמדי את עצמך. תלמדי מה נכון לסביבה שלך, לילדים שלך, לבעל שלך ולאנשים היקרים והחשובים לך, מה נכון לעשות, כי למדת את זה מתוך עצמך, ולא מתוך עצה של מישהי שרחוקה מעולמך ומביתך, כי אין מישהי שיודעת מה טוב עבורך יותר ממך. לא קיים דבר כזה, לא יהיה דבר כזה. כל אחת מדברת מעולמה, ומי יודעת יותר טוב ממך מה נכון לילד שלך שגדל אצלך בבית, לבני הבית שלך, לעיסוק שאת עוסקת בו, וכן הלאה לשאר הדברים שאת רוצה להתעלות ולעלות בהם. אז מהיום אני יודעת. שיהיה לך בהצלחה, מיכל לשם.